שיעור מספר אחת. לקסיון נומרו אונו. חברים ותיקים. Los viejos amigos. בשיעור זה נלמד לדבר על פעולות שמתרחשות בזה הרגע, להבחין בין פעולות שגרתיות לפעולות שקורות בזה הרגע, ולדבר על פעולות מתמשכות. נתחיל את השיעור בהאזנה לשיחה. פטריסיה ומרקוס, שני חברים מבית הספר, נפגשים לאחר 18 שנה. שיחה. Hola, Marcos. ¿Te acuerdas de mí? Claro, Patricia García. Tanto tiempo. ¿Cómo estás? Muy bien. ¿Qué haces? ¿Dónde vives? Vivo en Mendoza y soy médico. Estoy trabajando en un hospital. ¿Y tú? Yo sigo viviendo en Buenos Aires. Soy abogada y trabajo en una oficina. ¿Te gusta tu trabajo? Sí, bastante. Aunque trabajo demasiadas horas. La verdad, Marcos, yo no sé nada de nuestros compañeros. No veo a ninguno de ellos. ¿Tú tienes contacto con alguno? Sí, yo veo a algunos. Alejandro, por ejemplo, me invitó a la fiesta de 15 de su hija. También veo a Mónica. ¿Y qué es de su vida? Mónica es actriz de cine. No me digas. Sí, y ahora está haciendo una película con un director muy importante. ¡Qué bien! ¿Y Carlos? Carlos es escritor. Ahora está viviendo en Madrid. Trabaja en una editorial y escribe para algunas revistas. ¿Sabes algo de Jaime, mi exnovio? Sí, Jaime sigue dando clases de piano. Es músico, pero no tiene mucho trabajo. No es fácil para los músicos. Es cierto. ¿Y está casado? Sí, está casado con una peruana y tienen 6 hijos. ¿6 hijos? Sí, es que son religiosos. Ah, ya entiendo. לאחר השיחה, אפשר לעבור אל אוצר המילים של שיעור זה שיגישו הקריינים. אוצר מילים. ¿Te acuerdas de mí? Tanto tiempo. Yo sigo viviendo en Buenos Aires. Bastante. Aunque. Yo no sé nada de nuestros compañeros. No veo a ninguno de ellos. ¿Tú tienes contacto con alguno? Yo veo algunos. Por ejemplo. Me invitó a la fiesta de 15. ¿Qué es de su vida? No me digas. Está haciendo una película. Una editorial. Escribe para algunas revistas. Mi exnovio. Sigue dando clases de piano. Es que... את השיעור הראשון של ספרדית למתקדמים נפתח עם דרך החרונדיו. חרונדיו. או בעצם הווה מתמשך. דרך החרונדיו, שאיננה קיימת כלל בעברית, מבטאת פעולה שמתבצעת בזמן המבע. כלומר, בזמן שאנחנו מביעים אותו. החרונדיו, אם כן, מבטא פעולה הנמצאת בעצם ביצועה. ולרוב, פעולה מתמשכת ופרוגרסיבית, בניגוד להווה פשוט. טיימפו פרסנטה. הווה פשוט מציין לרוב פעולה שנוהגים לבצע פעם ועוד פעם. מה שנקרא הביטואל. בשפה האנגלית, החרונדיו מקביל ל... Present continuous tense. בעצם פעלים עם סיומת ing, אני אתן דוגמה, I am speaking, לעומת סתם, I speak. צורה זו נבנית בשילוב פועל העזר,
אסתר, נכון, זוכרים? זוכרת איבון, אנחנו למדנו אותו בשיעור הרביעי, בחלק הראשון, ותפקידו בין היתר להצביע על מצב ומקום של אנשים ודברים, פלוס צורת החירונדיו. איך נוצר החירונדיו? פועל מהקבוצה הראשונה, למשל פסר, החירונדיו הוא פסנדו. פועל דוגמה מהקבוצה השנייה, כומר, לאכול, למשל, קומיינדו. ומהקבוצה השלישית, למשל, עיר. פרטיר, זה יהיה חירונדיו, פרטיינדו. זכרו. מן הדוגמאות ברור כי את החירונדיו יוצרים מתוך הוספת סיומת אנדו, לבסיס פועלי קבוצת אר, וסיומת ינדו, לבסיס פועלי קבוצת אר, וקבוצת עיר. סיומות אלו הן קבועות. אינן משתנות בהתאם למין או למספר, כי השינויים חלים על פועל העזר אסתר. מובן שיש גם יוצאים מן הכלל, אבל אותם נכיר בהמשך. עכשיו אני מציעה שנעשה כמה משפטי הדגמה. Yo estoy estudiando. אני לומד, הכוונה שאני לומד ברגע זה. אמנם התרגום המילולי הוא אני לומד, הינו יו אסטודיו. אך המשמעות במשפטים אלה היא כאמור של פעולה המתבצעת בזמן המבע. באנגלית הרבה יותר פשוט להסביר את זה, I am studying, בהשוואה ל-I study. ניתן עוד כמה דוגמאות, כן. בסוף הכל יהיה פשוט. Tú estás hablando por teléfono. אתה או את מדבר או מדברת בטלפון. עכשיו. ממש עכשיו. Usted או él או ella está escribiendo un fax. הוא או היא כותבים פקס. עכשיו. Nosotros o nosotras estamos volviendo a casa. אנחנו חוזרים או חוזרות הביתה. Vosotros o vosotras estáis haciendo los deberes. אתם או אתן מכינים מכינות שיעורי בית. ממש ברגע זה. Ustedes o ellos o ellas están llegando a la estación. אתם, אתן, הם, הן מגיעים או מגיעות לתחנה. ותמיד יש גם כמה חריגים. פעלים של הקבוצה השלישית המסתיימים בעיר, באשר גם בהווה מחליפים אות, הופכים בחירונדיו את ה-א של הבסיס ל-אי, נכון? ואת ה-או של הבסיס ל-או. כמה דוגמאות. Sentir, החירונדיו יהיה sintiendo. להרגיש. Decir, פירושו להגיד, diciendo. נכון. Pedir, החירונדיו יהיה pidiendo. לבקש. Divertir, החירונדיו יהיה divirtiendo. לשעשע. Preferir, החירונדיו יהיה prefiriendo. להעדיף. Servir, החירונדיו יהיה sirviendo. להגיש. Morir, החירונדיו יהיה muriendo. למות. Dormir, החירונדיו יהיה durmiendo. לישון. הפועל poder, החירונדיו יהיה פודיינדו. יכול. ועוד כמה יוצאי דופן, הפעם עם סיומת יינדו. טראר, החירונדיו, טריינדו. להביא. קאר, החירונדיו זה יהיה קיינדו. ליפול. לאר, החירונדיו, ליינדו. לקרוא. איר, החירונדיו, יינדו. ללכת. אויר, החירונדיו, huyendo. לברוח. Construir, החירונדיו, construyendo. לבנות. ואחרון, oír, החירונדיו, oyendo. לשמוע. בטבלה הבאה נראה את ביטויי הזמן שמשמשים בזמן הווה פשוט, מול ביטויי הזמן שמקדמים את האסתר, מס, חירונדיו. ותוספת החירונדיו. תתחילי עם הספרדית ואני אתרגם. כן. קודם כל נתחיל עם הביטויים של הפרסנטה, הווה. Siempre. תמיד. En general. בדרך כלל. Todos los días. כל יום. Nunca. אף פעם. Normalmente. בדרך כלל. ו-
ועכשיו נראה את הביטויים שמלווים את, את המבנה estar más gerundio. Ahora, עכשיו, en este momento, ברגע זה, últimamente, בזמן האחרון, actualmente, כעת, בזמן הזה, או en la actualidad, כיום, בזמן הזה. נעבור כעת למשהו קצת שונה. כפי שאתם זוכרים, או לפחות אני מקווה שהם זוכרים, למדנו בשיעור מספר 9, בחלק הראשון, בקורס של ספרדית בסיסית, מושא ישיר ומושא עקיף, ובשיעור מספר 11, את הפעלים הרפלקסיביים התפעל. כעת נצרף עליהם את החרונדיו. שימו לב. לשאלה, דונדה אסתה אל פריודיקו? איפה העיתון? התשובות יכולות להיות, חוליו לא אסתה ליינדו, כאשר לא זה מושא הישיר, או חוליו אסתה ליינדו לא, ומושא ישיר יבוא בסוף. בכל מקרה, פירוש המשפט גם כך וגם כך, הוא חוליו קורא אותו. או, עוד דוגמה. כי אסס קום גוסטבו? מה אתה עושה עם גוסטבו? והתשובה, מה אסתה אנסניאנדו? הקנטר, כאשר מה זה מושא העקיף. נכון, עוד דוגמה. או, אסתה אנסניאנדו מה הקנטר. ובעצם, בשני המקרים, התשובה היא, הוא מלמד אותי לשיר. כפי שאנו רואים מהדוגמאות, אפשר לשבץ את כינוי השם לפני הפועל, כמו בדוגמה הראשונה, או לצרף את כינוי השם לסוף הפועל, כמו בדוגמה השנייה. כמו כן, גם כאשר הפעלים הרפלקסיביים הם בחרונדיו, כינוי השם יכול להתמקם לפני הפועל או אחריו, ולהיות מה שנקרא דבוק אליו. דוגמה. עכשיו כמה דוגמאות עם פעלים בהתפעל. Ella está cepillándose el pelo, כאשר se זה הביטוי של התפעל, או ella se está cepillando el pelo. היא מברישה את שערה. עוד דוגמה. Estamos levantándonos de la cama, כאשר nos זה הביטוי של פועל בהתפעל, או nos estamos levantando de la cama. אנו קמים מהמיטה. בואו ננוח קצת ונעשה תרגיל אחד. אחר כך נמשיך. זוכרים את הכלל שלנו? קודם בצעו את התרגיל לבד, בעצמכם, עם ספר הלימוד או בעזרת דפי העבודה, ורק אחר כך האזינו לפתרון יחד עם הקריינים. בהצלחה. תרגיל מספר אחת. En este momento estamos trabajando en un proyecto nuevo. Ahora el bebé está durmiendo. Últimamente estáis fumando menos, ¿no? Estoy pensando en cambiar de auto. En la actualidad los niños están leyendo más. ¿Y Violeta está durmiendo? Ignacio y Juan están haciendo gimnasia ahora. Nos estamos entrenando para el partido de mañana. Últimamente está jugando al tenis mejor. ¿Está Pedro? Sí, pero se está duchando. חזרנו ונמשיך. כדי לבטא המשכיות של פעולה, אנו יכולים להשתמש ב... סגיר. מס חרונדיו, או קונטינואר. מס חרונדיו, סגיר וקונטינואר, הם פעלים מילים נרדפות, שפירושו להמשיך. אנחנו מיד ניתן דוגמה. Empecé a estudiar hace muchos años y continúo estudiando todavía. התחלתי ללמוד לפני הרבה שנים, ואני עדיין ממשיך ללמוד. עוד דוגמה. Aunque el niño cenó, sigue teniendo hambre. למרות שהילד אכל ארוחת ערב, הוא עדיין רעב.
בטקסט כתוב, חיימה סיגה דנדו קלאסס דה פיאנו. מזה אפשר להבין שחיימה נתן בעבר שיעורי פסנתר והוא ממשיך לתת. או שחיימה עדיין נותן שיעורי פסנתר. שימו לב. הפועל סגיר, פועל חריג, לא לשכוח, האה הופך לאי בגופים הידועים יו, טו, אל ואיוס. נעשה עוד כמה תרגילים, זה תמיד עוזר, תרגול ובמקום הכל. אז הנה עוד שני תרגילים שיעזרו לכם להבין ולראות שזה לא כל כך מסובך. בבקשה. תרגיל מספר 2. מרתה está estudiando. 3 horas más tarde continúa estudiando. Es sábado y José está leyendo. Es domingo y José sigue leyendo. Yo sigo pensando que hay que hacer un cambio. Ella sigue viviendo en la misma casa. Pablo trabaja en esta empresa hace 13 años y sigue quejándose de su jefe. A pesar de su enfermedad, Laura sigue fumando. ¡Qué aburrimiento! El profesor sigue hablando de su vida. Pobre Claudia, continúa esperando el llamado de Pedro. Nosotros seguimos viajando mucho por trabajo. ¿Sigues viviendo en la misma casa? תרגיל מספר 3. Generalmente leo mucho, pero últimamente estoy leyendo muy poco. Todos los lunes cenas con tu madre, pero hoy es lunes y estás cenando solo. Ahora estáis bailando salsa, pero en general bailáis tango. Normalmente no fuman, pero hoy están nerviosos y están fumando desde la mañana. Nosotros siempre hablamos de política, pero en este momento estamos hablando de ropa. בואו נתרענן קצת עם מוסיקה. אוצר מילים של כלי הנגינה. נחלק אותם לפי משפחות. מצוין, כלי מיתר נתחיל. נכון. Instrumentos de cuerda. כמו שאמרתי, כלי מיתר. El violín. כינור. La viola. Viola. El violoncello. Cello. La guitarra. נורא פשוט. גיטרה. El piano. פסנתר. עוד משפחה. Instrumentos de viento. כלי נשיפה. La trompeta. חצוצרה. El trombón, trombón, la flauta, jalil, el clarinete, clarinet, el oboe, abuv, el saxofón, מילה שכבר אנחנו יודעים, saxofón. עוד משפחה, instrumentos de percusión, כלי הקשה, el xilófono, xilofón, los platillos, מצלתיים, las castañuelas. יופי של כלי. קסטניאטות. El triángulo. משולש. El gong. Gong. La pandereta. תוף מרים. La armónica. מפוחית פה. Y el acordeón. אקורדיון. יפה, ועכשיו נלמד על כינויים סתמיים. Pronombres indefinidos. אולי יש שם מעט מסובך, אבל בסך הכל אנחנו משתמשים בהם באופן די שוטף, כשרוצים לציין או לדבר על משהו או על מישהו שאינו ספציפי. תכף זה יהיה ברור, הכי טוב לשים לב לטבלה הבאה. אפשרות ראשונה, רק כינויים לאנשים או לעצמים. נתחיל עם אנשים. אפירמטיבו בחיוב, אלגן, מישהו, או בשלילה, נדיה. אף אחד. או לעצמים. בחיוב, אלגו, משהו. בשלילה,
Nada. Nada, כלום. שימו לב, כשמשתמשים במילת השלילה, יש לכתוב את המילה no לפני הפועל. אבל כשאנחנו מתחילים את המשפט בכינוי השם, המילה no נעלמת. ניתן מספר דוגמאות, זה מפשט את הכל. למשל, ¿quieres comer algo? אתה רוצה לאכול משהו? No, no quiero nada. לא, אני לא רוצה כלום. עוד דוגמה, ¿hay alguien en el jardín? יש מישהו בגינה? No, no hay nadie. לא, אין אף אחד. אבל כאשר משתמשים במילת השלילה, למשל, בדוגמה הבאה, No me interesa nada de aquí. בעצם אומרים, לא מעניין אותי דבר מפה. אבל או, אותו דבר להגיד, nada de aquí me interesa, וזה כולל את ה-no. נכון, בואי ניתן עוד דוגמה. No me quiere ayudar nadie, או nadie me quiere ayudar, ואז כבר לא אמרנו את המילה no באפשרות השנייה. והפירוש של המשפט נותר, אף אחד לא רוצה לעזור לי. האפשרות השנייה והשלישית, שמות תואר וכינויי שם סתמיים. Adjetivos y pronombres indefinidos. כאשר רוצים להתייחס לכמות של שמות עצם, אבל לא בצורה מדויקת, להבדיל ממספרים שמתייחסים עליהם באופן מדויק, משתמשים בשמות תואר סתמיים. קודם שמות תואר. Adjetivos. בחיוב, אפירמטיבו. אלגון, אלגונה, וזה היה ביחיד, ברבים זה יהיה אלגונוס או אלגונס. בשלילה זה יהיה ביחיד נינגון או נינגונה, וברבים נינגונוס או נינגונס, אבל כאן יש הערה שחני תגיד. כן, הצורות נינגונוס, נינגונס, אינה נמצאות בשימוש רב, נכון? שמות התואר נצמדים לשם העצם, ובדרך כלל באים לפניהם. למשל, ¿hay algún asiento libre? יש איזשהו כיסא פנוי? או ¿tiene alguna pregunta? יש לך או לך שאלה כלשהי? אבל כאשר לא רוצים לחזור על אותו שם עצם, מפני שמספיק ברור שעליו אנחנו מדברים, משתמשים בכינוי השם. כינוי השם תמיד בא במקום שם העצם. פרונומברס. כינוי, כינויי השם. אז שוב נתחיל עם אפירמטיבו, בחיוב. ביחיד, אלגונו או אלגונה. ברבים, אלגונוס או אלגונס. ובשלילה, נינגונו או נינגונה. וברבים, נינגונוס ונינגונס. נינגונס, ושוב, אותה הערה. נכון, הצורות נינגונוס, נינגונס, אינה נמצאות בשימוש רב, משתמשים בכינויי השם כשלא רוצים לחזור על שם העצם, משום שידוע כבר על מה מדובר. נמשיך? עוד שאלה יש לנו. עוד שאלה. ¿Hay algún asiento libre? והתרגום. בשלב הזה של ספרדית למתקדמים, החיים לא יהיו כל כך קלים. כי אתם כבר צריכים לדעת את חלק מהתרגומים בעצמכם, אבל הפעם נעזור למי שצריך. בעצם את שאלת בספרדית, האם יש איזשהו כיסא פנוי, שהאלגון מתפקד כשם תואר, ואפשר לענות בשתי צורות. נכון. No, no hay ningún asiento libre. הנינגון מתפקד פה בעצם כשם תואר. כי הזכרנו את שם העצם אסיינטו. נכון, אבל יותר נפוץ וטבעי לענות. No, no hay ninguno, ולא חוזרים על המילה אסיינטו. נכון, כי נינגונו בעצם מתפקד ככינויי השם. ולא ניפרד בלי לעשות עוד שני תרגילים. בהצלחה. תרגיל מספר 4. ¿Hay alguien en casa? No, no hay nadie. ¿Tienes algún disco de Mercedes Sosa? No, no tengo ninguno. ¿Hay algo para comer? No, no hay nada. ¿Compraste alguna revista? No, no compré ninguna. ¿Conoces a alguien en la clase? No,
No conozco a nadie. ¿Has encontrado algo en el periódico? No, no he encontrado nada. ¿Viste alguna falda bonita? No, no vi ninguna. ¿Tienes algún libro en español? No, no tengo ninguno. ¿Has visto a algún compañero de la escuela? No, no he visto a ninguno. ¿Comprendes algo? No, no comprendo nada. תרגיל מספר 5. Ayer un ladrón entró en casa y no escuchamos nada. ¿Conoces a alguien en la fiesta? No, no conozco a nadie. ¿Alguno de vosotros sabe dónde están las llaves del coche? No, no tenemos ni idea. ¿Hay alguna visita importante para mí? No. No hay ninguna. No hay ningún banco abierto porque es muy tarde. Aquí no pasa nada. ¿Saben algo de ella? En la nevera quedan solo algunos tomates y una lechuga. אז אחרי שהכרנו ולמדנו את תכני השיעור, האזנו לשיחה, למדנו גם את אוצר המילים, בואו ונסו לשוחח בספרדית. קראו את הכתוביות וקחו חלק בשיחה הבאה, שהיא בעצם אותה שיחה בדיוק כפי שפגשנו בתחילת השיעור, רק הפעם אתם בעצמכם משוחחים עם הקריינית. בהצלחה. שיחה חוזרת. Hola, Marcos. ¿Te acuerdas de mí? Muy bien. ¿Qué haces? ¿Dónde vives? Yo sigo viviendo en Buenos Aires. Soy abogada y trabajo en una oficina. Sí, bastante. Aunque trabajo demasiadas horas. La verdad, Marcos, yo no sé nada de nuestros compañeros. No veo a ninguno de ellos. ¿Tú tienes contacto con alguno? ¿Y qué es de su vida? ¡No me digas! ¡Qué bien! ¿Y Carlos? ¿Sabes algo de Jaime, mi exnovio? Es cierto. ¿Y está casado? ¡Seis hijos! Ah, ya entiendo. זהו? זהו. כאן הסתיים לו השיעור הראשון. לא היה מדי קשה, נכון? לא, ממש לא. ספרדית למתקדמים, אבל אתם מתקדמים. למרות שאת נושא הכינויים כדאי לחזור ולתרגל כמובן. אבל אנחנו כבר מצפות לראות אתכם בשיעור השני. Adiós. Adiós.